שלחתי את איתן. איתן לא היסס לרגע.
עלה למעלה והתחיל להפעיל את המגלון. לפעמים היה עובר אותי והייתי צריך לצעוק לו שישאר בקו שלי. ככה עברנו איזה 30 מטר. איתן היה מחפה מלמעלה ואנחנו תיארנו את הבונקרים מבפנים. עד שנפגע בראשו ונפל פנימה. יעד אל התעלות, אל הכוחים והמסילות. על האבות עד שנפל